שלום צופים יקרים, אנחנו בתוכנית מצבים. כמו שתמיד אנחנו מביאים לפה מצבים דרמטיים. פעם אני תסריטאי בבמאי, פעם שהייתי צריך לכתוב תסריט, הייתי צריך לדמיין איזשהו מצבים דרמטיים. עכשיו לא צריך לדמיין. עכשיו פשוט לצאת לרחוב ולראות ולתפוס ופשוט לצלם ולהביא לפה. אז אנחנו מביאים לפה מצבים דרמטיים ודנים על זה. אצלי באולפן אורית אופיר אלדר, יועצת לגמילה את מקרויות מכון אלדר. דוקטר דניאל גוטליב, פסיכולוג קליני. תמי מולד היו עיתונאית ומרצה. ואירן שיוביץ, מומחה בשיווק דיגיטלי. אז אנחנו נעשה עכשיו פרק ראשון של הסרטון קטן שאני ביימתי אותו. ואז נדבר על זה. בסדר? נתחיל. בבקשה. היי. היי. וואו, תשתף כלים? כן, למה זה מפליא אותך? לא, משמח אותי דווקא, תודה. תגידי לי, את בסדר? מה? למה צריכה לסחוב את כל זה? נזכרתי בכמה דברים שצריך בדרך מהעבודה, אז... אז אם את נזכרת, את יכולה להגיד לי. או שאת חושבת שאני לא מסוגל לעשות סופר או מה? מה הקשר? בירה נשר, תביא את זה. תודה. אלי, שיעורים למטה. בסדר, אני יודע. לא, הפסטה היא יותר. מה זה משנה? זה משנה. זה ממש לא משנה. תן לי לעשות את זה. יש פה מקום... אלי! תגידי, את חושבת שאני מטומטם? די, מספיק, טוב? לא, אני רוצה שתעני לי. מה? את חושבת שאני איזה אימפוטנט שלא מסוגל לעשות כלום? לא. אז למה את מתייחסת אליי ככה? אני לא. את כן. אלי, מספיק. אתה לא אימפוטנט ואתה לא מטומטם. אתה אדם שאיבד את העבודה שלו, בסדר, נו. אבל זה בדיוק מאוד אלפי אנשים בחוץ שאיבדו את העבודה שלהם. זה לא גורע מהיכולות שלך. ובמקום להוציא את זה עליי, במקום לצעוק עליי, אתה תתחיל לעשות עם זה משהו. הרסתי כבר את כל העיתונים ואת כל האתרים. כן, אני יודעת. אין כלום. לא מאמינה לי, תסתכלי, אולי אתם ציית את זה משרה. אני מאמינה לך. אבל... אבל מה? אני לא חושבת שאתה תמצא כאן משהו. מה זה אומר? זה אומר שאין עבודה עכשיו בשוק, יש פיטורים בכל מקום. ואתה מחפש כבר חצי שנה, אלי. ותראה את יוני הבן דוד שלי. שבוע שעבר פיטרו אותו והוא עובד בייצור מזון. אז מה? אז מה? זה אומר שאם בייצור מזון לא צריכים עובדים, אין עבודה. איך אתה מתכוון למצוא עבודה בפיתוח תוכנות לליטוש יהלומים? אני לא חיפשתי רק ביהלומים, אני חיפשתי בכל ההייטק. מה את רוצה, שאני אתעטה רחובות? לא, יש עוד הרבה דברים שאתה יכול לעשות. מה? לא יודעת, משהו שאנשים באמת צריכים. אנשים באמת צריכים. ולמה פיתרו את יוני? אנשים לא צריכים לאכול? כן, אבל תלוי מה. אם זה עוד סוג של יוגורט בנוסף ל-70 שכבר יש, אני לא חושבת. אני מתכנת ממדרגה ראשונה. כן. זה מה שאני למדתי שנים, וזה מה שאני יודע לעשות. ואתה מאוד טוב בזה. אלי, אתה חכם ואתה מוכשר, ואתה מאוד הצלחת בתחום הזה. אין שום סיבה שלא תצליח בתחומים אחרים. נכון, יכול להיות שהעבודה תהיה קצת... יותר פשוטה. למה זה צריכה להיות משרה קצת יותר פשוטה? כי זה המצב, אלי. וחוץ מזה, למה שלא? אני כל הזמן חושבת על זה. אנחנו שרפנו שעות של לימוד. רצנו סביב הזנב של עצמנו. אלי, אנחנו חיים בטירוף, ובשביל מה? תגיד לי אתה, בשביל העבודה? זה לא בחירה שלי בשביל העבודה או לא. זה החיים. לא, זה לא החיים, סליחה. זה עבודה. זה אנחנו הפכנו את זה לחיים. אתה מבין? לא ראינו כלום מולנו. לא היה לנו על מה להסתכל, אז בגלל זה רצנו ורצנו ורצנו, המשכנו, לא חיפשנו משהו אחר. בשביל מה אנחנו צריכים את זה כל כך? אני חושבת על זה כל הזמן, למה? בשביל אוטו יותר גדול? בשביל עוד, להוסיף לנו עוד חופשה? אתה לא מרגיש איך שזה מרחיק אותנו אחד מהשנייה?
אני כל כך שמחתי שפיתרו אותך בהתחלה. אתה חזרת הביתה, אלי. סוף סוף היה אפשר להרגיש אותך, בן אדם בבית, אפשר לדבר איתך, ילדים עפים, עפים, עפים עליך. אני לא מבינה למה זה צריך להיות אחרת. פשוט נכנסנו למרדף הזה, ונכנסנו ונשאבנו פנימה, ו... אני שמחה שזה קרה. אם אתה שואל אותי, אני לא אוהב אותך פחות, גם אם תתתי רחובות. אתה מחייך? כן. כן. לא ידעתי שאת כזאת. איזה כזאת? חכמה. וטובה. נו, באמת. באמת. אז מה אתה אומר, ננסה? באמת חכמה. אני אוהב אותה, האמת. איך היא ניסה להסביר לו, אבל הוא לא מבין. לפי דעתי הוא ככה נשאר כל הזמן בעבודה שלו, לא רוצה להוריד פרופיל, ואנחנו מדברים על איזושהי עבדות מודרני, שאדם לא רוצה לעזוב את זה. דוקטור גוטליב, אני אמרו שאנחנו היינו עבדים במצרים, ואני רואה שאנחנו עבדים ב... לא עברנו את התקופה הזאת. זה לא פשוט למצוא את העמק השווה בין עבודה לעבדות. אני חושב שהעבודה הופכת להיות עבדות ברגע שאנחנו מתחילים להתעלם מהדברים האחרים בחיים. היא אומרת את זה, אבל הוא לא כל כך שומע. אם נצא לרחוב ונשאל אנשים, במיוחד גברים, מה הדבר הכי חשוב עבורך, אז הם יגידו המשפחה. ואז אם נשאל אותם לאיזה פעולות אתה מקדיש הכי הרבה זמן ביום שלך, אז הם יגידו עבודה. אז יש את הפער הזה. זה במידה מסוימת, זה הכרח מסוים. במיוחד אם אנחנו חיים בתוך חברה מאוד צרכנית, וחברה שאנשים חושבים שהם נמדדים לפי סוג הרכב שהם נוסעים בו. ונכון שבמיוחד עבור גברים, העבודה שלהם והמקצוע שלהם הוא זה שמגדיר אותם, והוא זה שתורם לדימוי העצמי שלהם. ואנחנו ראינו פה, הנה גבר, בלי עבודה, אז דימוי העצמי שלו כל כך תמוך, שהביקורת הכי קטנה שהוא סופג מאשתו, על איזה מגירה שהוא שם את הספגטי, מביא אותו לפיצוץ קטן. אורי, תגידי בבקשה, בשבילי זה גם כן כמו סמים, ככה, כמו עכשיו הוא איבד עבודה, הוא לא יכול בלי זה, הוא לא יכול לחשוב אפילו, ככה אישה צריכה לעזור לו לחשוב. לא יודעת אם הוא בדיוק מכור, אבל הוא בהחלט נעול בתוך המקום שאני חייב לעבוד בהייטק, ורק שם אני אתורם ומועיל, ורק שם אני אצליח בחיים שלי. וזה מה שתוקע אותו מלצאת לעבוד בכל עבודה אחרת. וההייטק דווקא הצליח לבנות מקום כזה שטוב שם להישאר 24 שעות אפילו. אז זהו, שההייטק זה באופן ספציפי אחד ממקומות העבודה הנוראים ביותר עבור אנשים. נוראים, את חושבת. נוראים ממש. יש איזה מין אווירה, כאילו מי שעובד בהייטק אז עושה המון המון כסף וחי חיים נורא טובים, כי אוכלים אוכל של מסעדות נכון. וכל השאר, אבל האמת היא שהם עובדים מסביב לשעון, סגורים בתוך משרדים, לא רואים אור יום, אז מקבלים נכון אוכל ממסעדות, אבל בטייקאווי, זאת אומרת, אוכלים גם את האוכל הזה שמקבלים, אוכלים אותו במשרד. עכשיו, זה גם לא עבודה בדרך כלל שהיא באינטראקציה מול אנשים. זאת אומרת, האדם עובד כמעט רק עם עצמו, או מול המחשב, או מול מכשור כלשהו. האדם הוא מאוד בודד במקום הזה, ולכן... אני שומע שאת אומרת שאין שם אושר, שהם לא כל כך מיושרים. גם הם היום אומרים שאין שם אושר, גם לא אושר בעין. זאת אומרת, המחשבה כאילו נעבוד כמה שנים או תקופה מסוימת מן החיים, נרוויח המון כסף, ואז נוכל ליהנות מן הפירות. א', אנחנו לומדים שמי שעובד כל כך קשה, אם הוא מספיק בריא אחר כך, אז הוא כבר לא יודע מה לעשות יותר. הוא כבר זוכר מה הוא אוהב בכלל. למה הם לא יכולים להגיד, זהו, מספיק, בגלל זה סוג של משחק שמשחקים בו שני הצדדים במשותף, גם המעסיקים וגם העובדים. יש פה איזה מין שילוב, זה עניין תרבותי קודם כל. וזה לא הוגן להפיל את האחריות רק על העובד. זה מאוד לא הוגן. אדם לא יכול לבוא ולומר, אני שובר את הכלים ולא מוכן לשחק על פי הכללים האלה, כי הוא פשוט לא ימצא עבודה, ואנחנו צריכים גם לעבוד. תפקידה של עבודה הוא לא רק להביא פרנסה. ותראה, את כל הדברים האלה אומרת לו אשתו עכשיו אחרי שהוא כבר חצי שנה לא עובד. היא כנראה לא אמרה לו את זה קודם לכן, כי אנחנו נמצאים בתוך המרוץ של החיים וכי אנחנו מרוצים ממנו, כמו קצת סוסים שהעיניים שלהם קשורות ורואים רק את הדרך קדימה. אירן, תגיד בבקשה, מצד שיווק אולי, מצדך,
קצת מודל עסקי, אפשר להגיד. לא, התהליך שרואים פה, ובכלל, אנחנו רואים את זה עכשיו בכל העולם, שהמודל של תלמד טוב, תצא עם תואר, תלך למצוא עבודה ותצליח, הוא די נשבר. וזה בסך הכל די טוב, זה תהליך התפקחות בריא עם איזשהו בלבול מאוד גדול שנוצר. שבתוך הדבר הזה שנקרא עבודה, אנחנו מנסים לקלוט בו שלושה דברים, נגיד ששמעתי פה בשיחה שעלו, שזה המילוי הפנימי או המימוש שלי, הכסף שאמור לשרת אותי בתוך חברה צרכנית, ואותו סטטוס שאני אמור להשיג. אז בוא נגיד שאם היית שואל את אותו אלי, או נגיד את רוב האנשים, מה הם חלמו להיות כשהם היו קטנים, סביר להניח שלא היה אומר מתכנת של מכונות תכשיטים באיזשהו משהו. ואז בעצם אנשים גדלים לאיזשהו מצב שאת המילוי הפנימי הם לא באמת מוצאים. ורואים את זה, רואים את זה במחקרים מעניינים על זה שנגיד ישראלים לדוגמה הם עובדים הרבה מאוד. עכשיו שבודקים למה הם עובדים הרבה מאוד, מגלים שבהרבה מאוד פעמים אם הם לא עובדים אין להם מה לעשות. אז כדי לברוח מהרקנות, שעכשיו פתאום אני עם משפחה בבית, מה אני אעשה איתם? כאילו, מה נדבר בכלל? נו, ראית אותו ככה, הוא מסתובב. כן, אז אני אעבוד, כן, הוא כאילו מחפש עבודה. עכשיו, מה עושים עם זה? זו שאלה מאוד גדולה. דעתי צריך לפתור כל אחד מהדברים האלה בנפרד. א', לשנות את המלכודת של הסטטוס, זה אחרי שאני מגדיר לעצמי מה עושה אותי מאושר, או מה חשוב לי בחיים. בהתאם לזה, אם אני אכניס את עצמי לחברה שמגדירה את זה כנכון, אז זה ישתנה. והדבר השלישי זה לפתור את בעיית הכסף. לפתור את בעיית הכסף הולך, הכלל הכי פשוט לזה, זה תראה מה אנשים צריכים ולא מה שאתה אוהב לעשות, ואז סביר להניח שאתה עובר מספיק כסף כדי לעשות מה שאתה אוהב בזמן שישאר לך פנוי. דוקטור גוטליב, אתה אמרת שהיה לך ככה לפני שבוע מטופל עם אותם בעיות. נכון. ספר לנו בבקשה. זה זוג שהגיע בגלל בעיות במערכת הנישואים שלהם. תוצאה בין היתר מכך שהוא כרגע לא עובד. הוא אדם כנראה מאוד מוכשר, שפעם הגיע לרמות מאוד גבוהות במקצוע שלו. אבל מכל מיני סיבות, היום הוא לא מוצא עבודה, והוא מחפש את העבודה עם הסטטוס, עם המעמד, ובינתיים יושב בבית מדוכא, תמיד חושב שהנה אוטוטו זה הולך להיות, אבל כל פעם מתאכזב מחדש. וזה יוצר גם בעיות בינו לבין עצמו, וגם בעיות בתוך הזוגיות. ובדיוק דיברנו על אפשרות, לפחות בשלב הזה, להתחיל עם משהו פשוט. ובמקום לגור בבית גדול, הם יכולים, ולהיות עצבניים, הם יכולים לגור בבית קטן, ולהיות מאושרים. הכסף לא קונה את האהבה. והם שמעו אותך? אני מקווה, נראה בשבוע הבא. גם נראה עכשיו פרק שני של הסרטון הזה, ואני פשוט רוצה לשאול אתכם, אתם לא ראיתם סרט, אז תגידו בבקשה, מה אתם חושבים? הוא ישמע את אשתו או לא? הוא שומע אותה, השאלה אם הוא מקשיב לה גם, וזה שאלה גדולה, ואם הוא מקשיב גם לעצמו בתוך כל הסיפור הזה, ופה צריך להגיד, אמרנו פעם, כל עבודה מכבדת את בעליה, הוא לא מרגיש ככה עדיין, ובוא נגיד את האמת, אם הוא ילך לעבוד בעבודה מאוד פשוטה, אני לא בטוחה שהיא תהיה כל כך סלחנית כשיגיעו גם המשכורות המאוד נמוכות. זאת אומרת, צריך להיות פה מאוד הוגנים. זה לא הוגן להפיל את הכל רק על איזה מין יוהרה. זה קצת יותר מורכב. אני חושב שהוא אוהב את המצב של להיות מופתר. אם אתה נמצא במצב שאתה פותח את העיתון ואתה מחכה שעכשיו תיפול לך עבודה מהשמיים, אתה נמצא באיזשהו מצב של תקווה, אתה שחררת את השליטה. אתה לא מרגיש שליטה בחיים, וכשאדם לא מרגיש שליטה בחיים, הוא הולך דווקא יותר לעומק של חוסר שליטה. אז הוא לא ישמע את אשתו, מה אתה חושב? אז קודם כל, יש לו עדיין דמי אבטלה, אז הוא יכול להרשות לעצמו. להחזיק מה צריך. אבל איך הוא עם חוכמת נשים בנתה בית? אז אני חושב שהוא צריך להקשיב, בגלל שמה שהיא עושה פה, זה היא מוציאה אותו מהסט הזה, מהמשבצת, מהריבוע הזה, שהוא חייב לעשות רק דבר אחד, והיא פותחת בפניו אפשרות חדשה ומשחררת את המחשבה. אולי אם לפני הרבה יותר זמן הוא היה אומר, אני לא צריך להיות רק זה, יש עוד דברים אחרים שאני יכול לעשות, אולי זה היה נותן לי יותר גמישות מחשבתית. אורית, מה את חושבת? הוא ירד את איזה משפט הוא אמר לה, לא ידעתי שאת כזאת. חוץ מהחכמה, אני חושבת שהוא התכוון לזה שהוא לא ידע שאולי תקבל אותו, גם אם הוא לא יהיה הכי מוצלח ויביא לה משכורות של הייטק. ומאוד יכול להיות שההבנה שלו שהיא לא צריכה דווקא את כל העושר בעין, תגרום לו כאן לשנות את הגישה. כן, כמו שתמי אומרת שהיא לא הצטער על זה אחר כך, אבל בוא נראה את הפרק שני בקשה. אז מה אתה אומר, ננסה?
אולי נמצא לך משרה יותר פשוטה? כזו שתשאיר לך מקום לחיים, מקום ככה בשבילנו. אני בטוחה שתוכל ללמוד שם משהו שהוא חדש ושיסעיר אותך. שהפעם זה יהיה רק בשבילך, לא בשביל העבודה. שימלא אותך. מה, ראית משהו שיכול להתאים? לא, אבל הבאתי עיתון חדש. בוא נסתכל יחד. מחסניים. דברים. משבע עד 12 נחמד, לא? כן. וואי, תראה. קונדיטור, מאפייה, חצי משרה. מי, אני? ברור. מה, רק בגלל הלחמניות? בגלל הלחמניות, בגלל המאפים, בגלל המתוקים. אתה זוכר? לפני החתונה היית עושה לנו כאלה, אני לא זוכרת איך קוראים לזה. זה מסבתא שלי. כן, באבושקה, נכון. נכון. עם פירות יער בתוך? כן, עם פירות יער, עם מישמש, עם דובדבן. אבל יש גם את המלוכים. מלוכים? כן. אצלנו בבית לא אכלנו מלוכים. טוב, בבית גם לא היה לי כוח להכין פשוט. לא היה לך כוח? כאילו לא היה לי זמן, נו, אחרי עבודה. אבל זה לא מסובך. לא. מה שכן, יש שם טריק אחד עם הבצק. מה הטריק? זה טריק, מה? נו, אז תגלה לי. זה סוד, מה? אוקיי, אני אנחש. זה ביצים. לא. לא. זה סוכר יחד עם מלח. מה פתאום? לא. אז הרטבת את הבצק אולי אחרי שהוא תפח? כן? לא. נו, תגלה לי, אתה עושה לי חידות? נכנעת. כן. בטוח. 100%. אגוזים. די. אני טוחן טיפה אגוזים ושם בבצק. וואי, נכון, הרגשתי, רק לא ידעתי לזהות מה זה. אף אחד לא מזהה. זה טעים? חבל הזמן. אולי תלמד אותי? אולי, לא יודע. אולי? בטוח. מה אתה אומר? מה הכי גם כמה היום? מה, עכשיו? אחר כך? כן. מה? מה? את לא רוצה שאני אבדוק קודם את המשרה? כן, תתקשר. עכשיו. כן. הלו. אלי, מה שלומך, תותח? מי זה, מני? בטח מני. מה קורה? מה איתך? אני פה. ואיפה אתה? פה ושם, אתה יודע, השוק מקפיץ, אז מקפיצים. תשמע, שמעתי שאתה פנוי, אז חשבתי להציע לך משהו. מה? אני מרים איזה סטארט-אפ קטן, יש לי כבר שתי מתכנתים ורעיון חבל לך על הזמן, מבריק. מה הרעיון? זה קשור למחירות באשראי, קצת מסובך, אבל מבריק. אני אשלח לך קצת רקע. מה התנאים? אתה יודע איך זה, אחי. ההצלחה שלי זה הצלחה שלך. מה שבטוח שנעבוד קשה, אבל זה לא משהו שהפחיד אותך פעם. לא ככה, תותח. כן. נו, אז מה אתה אומר? תן לי לחשוב על זה. טוב. אני אעביר לך חומר במייל? עד מחר? כן, עד מחר. סגור. ביי, תותח. ביי. אלי, התקשרת כבר? מה? התקשרת? תכף. לפי דעתי הם מדברים על אושר. לרדת מהעבודה הזאת, ללכת לעבודה שהוא אוהב אותה. אבל זה גם חלום. הרי בואו נגיד את האמת, אף קונדיטוריה מכובדת לא תיקח אדם, שעם כל הכבוד עשה איזה כמה לחמניות לבני המשפחה שלו נפלאות ככל שיהיו לפני כן. המשכורת שהוא ירוויח לא תאפשר לו לחיות ברמת החיים שעל פי תפיסתו היא זו שמביאה לו ולבני המשפחה אושר. השינוי התפיסתי שצריך לעסקות כאן הוא לא רק איזה מין אמירה של אני לא עבד יותר לתפיסה הזו וזהו. השינוי צריך להיות הרבה יותר רחב, הרבה יותר עמוק, להפיל את הכל על הגב של אדם אומלל שבאמת כל עולם הוא חרב עליו. זה נראה לי לא הוגן, זה נראה לי לא נכון. אז מדובר פה בסוג של אגדת עם. וכדאי לשים מאוד, מאוד כדאי לשים דברים בפרופורציות, כי מן הסתם צופים בנו גם אנשים שמחפשים עבודה. והאמת העצובה היא כזו, שאם אתה רוצה למצוא עבודה, אתה צריך להיות מאוד מדויק במה הכישורים שלך ובמה אתה רוצה לעסוק. ולא רק לגבי התנאים, גם התנאים. אבל תמי, תמי. ויותר מזה, בן אדם יעבוד 5 שעות ביום, בסדר? נאמר רק 5, ושאר הזמן ולא המשפחה. נכון. אם בחמש השעות האלה הוא ישתעמם הדמעות, זה יהפוך אותו לאדם מאושר? מה פתאום? אתמול פגשתי אדם שכתב ספר, ושאלתי אותו במה אתה עוסק באמת בחיים.
אז הוא אומר, ומשהו משעמם, אני סמנכ"ל של חברה. ככה הוא אמר. אני חושבת שיש לו פה הזדמנות לעשות שינוי. אבל הפחד משינוי, בגלל כל התפיסות החברתיות שיש לנו, לא תמיד מאפשר לנו לעשות את הצעד הזה. אני באמונה שלי חושבת שאם הוא יתחיל בקונדיטוריה, מאוד יכול להיות שהוא יהיה כזה מוצלח, שתהיה לו אחר כך קונדיטוריה משלו, הוא ירוויח הרבה יותר. אם באמת הוא יעשה את הדבר, שהוא עשה אותו מכל הלב, ולא כי הוא ילך לשם כי אשתו אמרה לו. אני חושב שאפשר לעבוד 3-4 שעות, תמי. אפשר. אני מסכימה איתך לגמרי, אני יכולה למצוא עיסוקים, דרך אגב, גם ל-23 מתוך 24 שעות, בלי בעיה שאף אחד מהם זה לא עבודה. אבל חשוב מאוד להגיד שלרובנו אין כלים להתמודד עם חוסר סדר. אנחנו, לימדו אותנו, שוב, מי ילדות? לימדו אותנו, תלמדו, תקבלו ציונים, אחר כך תלכו לצבא או תעשו שירות לאומי, אחר כך תלמדו שוב, תוציאו תעודות, תמצאו עבודה טובה, תתחתנו, תעשו ילדים, תקנו דירה, תקנו מכונית, תתקדמו בעבודה, והכל יהיה, ואתם תהיו מאושרים. ופתאום כל הדבר הזה מתמוטט. א', אנחנו עובדים ואנחנו לא מאושרים, ב', אנחנו לא יכולים לקנות את כל הדברים שאומרים שאנחנו צריכים לקנות כל הזמן, וג', פתאום הכל מתמוטט, אין לנו אפילו את האפשרות שלה לא להיות ממש מאושרים, כי כבר אין עבודה. ובתוך הדבר הזה, גם אין עבודות באמת. איך אמור אדם מן היישוב, שכל חייו קיבל איזה מין שביל אחד ואחד בלבד, איך הוא אמור להתמודד עם זה איך, לבד? איך? אנחנו חייבים כחברה לעזור לו. קודם כל, להגיד שזה בסדר. זה בסדר שאתה עושה שינויים. אנחנו צריכים להגיד את זה לעצמנו וגם לאחרים. ושתיים, אנחנו צריכים לגייס את הכוחות שלנו כחברה, בין אם כי בהתארגנויות שונות, שזה יכול להיות גם המדינה, גם עמותות, גם אנחנו כאחים, כבני ובנות זוג, כחברים, לעזור לבן אדם למצוא את השביל החדש שלו. זאת הזדמנות, זה צומת דרכים. יכול להיות שבצומת הזו הוא יגיד, אתם יודעים מה? נכון, אבל אני אוהב להיות מתכנת. וזה בסדר. לפני שמגיעים לרמה החברתית, בואו נרד לרמה המשפחתית. בואו כל אחד מאיתנו נשאל את עצמנו לגבי הילדים שלנו. אנחנו רוצים שהם יהיו גננים ואומנים וסופרים, ואנחנו רוצים שהם יהיו רופאים ועורכי דין ובמאים ופסיכולוגים. אני אגיד לך מה אני רוצה שמיושרים. נכון מאוד. שמיהיו מיושרים. ועכשיו אני פשוט מבקש אם אפשר. כך או כך, זה חיפוש האושר, תגיד. במה הוא אושר למשפחה הזו שאנחנו ראינו בכלל מה אתה חושב? תראה, כל המחקרים מראים שאושר מתפרק לארבע דברים, בוא נגיד. איכות היחסים החברתיים שיש לך עם בני המשפחה שלך ועם החברה בכלל, הבריאות שלך, האם אתה לא בריא מאוד קשה לך להיות מאושר, היכולת שלך להחליט מה אתה רוצה לעשות עם הזמן שלך, והמרכיב הרביעי זה תחושת משמעות, או איזושהי תחושה שאני נצרך, או מה שאני עושה הוא בעל משמעות. וארבעה כלים האלה שיבין שמזה זה מתחיל. וזה, יש הרבה מאוד מחקרים, פסיכולוגיה חיובית, היום דווקא מאוד מתפתח כל המדע הזה. הרבה מאוד מחקרים שבסוף זה מה שהם עושים אותם משלים, לא כזה מסובך. בבקשה, דוקטור. אני חושב שנכון, אנחנו צריכים למצוא את האיזון הנכון בין האושר לבין העבודה, אבל אושר זה בא לא רק מסיפוק, אבל אני חושב שגם מיכולת לתת לאנשים אחרים. ואם בן אדם נהנה ממה שהוא עושה, אם הוא קם בבוקר בשמחה, ללכת לעבודה, ולא משנה מה הוא עושה. אבל על מנת להיות מאושר בעבודה שלך, אתה צריך להרגיש חופשי שאתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, לבחור איזה מקצוע, ולא להיות משועבד למה שהחברה מצפה ממך, או לא להיות משועבד למה שההורים מצפים ממך, כמובן, בגבולות הטעם הטוב. אורי, תגיד לי, אם האושר לא קריירה, מה שאנחנו אומרים, במה הוא אושר? אני חושבת קודם כל שהאושר הוא לא המטרה, אלא הדרך שבה אנחנו משיגים את הדברים. ואם אנחנו מדברים על דרכי חינוך, או לאופן שבו אנחנו מחנכים את הילדים שלנו, אני לא רוצה שהילד שלי יהיה מאושר. זה לא מה שיעשה אותי מאושרת. אלא אני רוצה שיהיה לו את הכלים ואת היכולת להתמודד עם החיים. שהוא לא יגיע בגיל 40, והוא יהיה כולו מפונק מזה שרעפתי עליו ונתתי לו, כי אני יכולתי לעבוד ולפרנס אותו, אלא שהוא ידע איך להשיג את המשמעות בחיים שלו, ואת הערך שלו, גם מבחינה חברתית וגם מבחינה אישית. וזה, לדעתי, ייתן לו את האושר. תראה, אף אחד לא יכול להיות מאושר כשאנשים מסביבו סובלים. זה א' ב', ולכן האושר היא באמת לא המטרה, אלא כשאני מסתכלת על הילדים שלי, למשל, ששניהם כבר בוגרים, ואני אומרת, אני רוצה שיהיה להם טוב. שיהיה להם טוב, זאת אומרת שלפעמים יהיה להם אושר גדול, ולפעמים קצת פחות, שידעו לתת, שידעו להסתכל על האחרים, שיהיו להם את הכלים גם לשאול את עצמם אם אני במקום הנכון, ובעיקר להגיד, לא נורא, טעיתי. טעיתי, אני עושה שינוי, אני הולכת לדרך אחרת.
והכלי הזה הוא אחד הכלים שהכי קשה להנחיל לילדים שלנו, פשוט בגלל שהחברה כולה מתקוממת ועומדת על רגליים אחוריות. זאת אומרת, אין דבר כזה, מה פתאום? אסור לטעות. יש רק דרך אחת, כולם ממשיכים קדימה. והתשובה היא לא, אנחנו צריכים, פה באמת האחריות היא שלנו, קודם כל כהורים לדור הצעיר, כי פה אנחנו יכולים לתת להם את הגב ואת העזרה. ולעשות את המאמץ, נראה לי, כולנו, כדי לשנות קצת מכל הקלקול הזה שקורה מסביבנו, כי בסוף, אם באמת כולנו נמצא את האושר ביצירה, בעצם העשייה והיצירה והקשר עם האחרים, אז באמת כל עבודה תכבד את בעליה, ואז באמת הסוגיה לא תהיה רק כמה אני מרוויחה ומה למדתי, ויש סיכוי יותר גדול שאני גם אוכל לעסוק באותם דברים שעליהם חלמתי כשהייתי ילדה. את אמרת שהאושר הוא בקשר עם אחרים. בוודאי. פתאום תפסתי אותך איך זה קשור עכשיו לסרט שאנחנו ראינו. תגידי רק את זה. תראה, אדם הגדיר עצמו, הרי איך הוא הגדיר עצמו אלי? הגדיר עצמו לפי איך החברה רואה אותו. הרי אין שום משמעות להיותך מתכנת, נכון? זה יכול להיות בכל מיני תחומים. הוא מגדיר עצמו לפי איך החברה רואה אותו, במילים אחרות, בדיוק זהו הקשר שיש לו עם החברה. אם הקשר עם החברה, אם הקשר שלו עם החברה ישתנה, כמו שהקשר שלו עם אשתו מתחיל להשתנות, אז הוא ימצא אושר אפילו בתור קונדיטור. למרות ששוב אני אומרת, זה לא נורא מציאותי, זה יותר סרט, אבל גם זה בסדר. אז בזה אנחנו נסיים את הדיון שלנו, אני מאוד מאושר, שאנחנו הגענו דווקא לנקודה מאוד חשובה, שהוא האושר הוא בקשר הזה, בקשר בינינו, בקשר דווקא. לא חשבתי שאנחנו נצא מהסרט הזה עם הפתרון. תודה תמי, תודה לכולם. אז סיימנו תוכנית שלנו, תחשבו גם אתם, להתראות עד התוכנית הבאה, להתראות.